fine. There's 75 people at this table. Toby. אני מודה לכל אחד שהגיע לכאן והסתכן להגיע ממרחוק, ואני, כשאני אומר מסתכן, אני מתכוון לזה במלוא הרצינות. יש פה באפרת ישיבה תיכונית שאחד הרמים מתקשר לכפר דרום, ששם יש איזשהו מכון לחקר השמיטה, ואותו רם ביקש מאחד מאנשי המכון לבוא ולתת איזשהו שיעור על שמיטה, ואותו בחור שהזמין אותו שאל אותו, בחור מכפר דרום, אני מדגיש, אם לא מסוכן להגיע לאפרת. ולכן אני אומר, אני מתכוון ברצינות שאני מודה לכל אלה שהסתכנו והגיעו לאפרת. Don't walk in front of me. Rivka. I don't know what I'm doing. You don't want my back in that video? Huh? You don't want my back in that video? במשך השנה האחרונה זכיתי לשבת וללמוד עם מתניה את רובה של מסכת ברכות, ואני אתייחס לעניין של הרוב. גילינו כמה דברים מאוד מאוד מעניינים, ואחד הדברים שאותי הרשים ואמרתי אותו בשבת למשפחה, יש במשנה בפרק שמיני מחלוקת בבית שמאי ובית הלל מה קורה כאשר אדם אכל ארוחה ושכח לברך ועזב את מקומו, האם כאשר הוא נזכר הוא חייב לחזור או אינו חייב לחזור למקומו. בית הלל אומרים שאינו חייב לחזור למקומו, ובית שמאי אומרים שהוא חייב לחזור למקומו ולברך במקומו. באה ברייתא והיא מסבירה את המחלוקת של בית שמאי ובית הלל, ואני רוצה להקריא את הקטע הקטן הזה מתוך הברייתא במסכת ברכות בפרק שמיני. כתוב בברייתא את הדבר הבא: אמרו להם, מה הברייתא מסבירה ומה המחלוקת? אמרו להם בית הלל ובית שמאי, לדבריכם, מי שאכל בראש הבירה ושכח וירד ולא ברך, יחזור לראש הבירה ויברך? זה לא הגיוני מה שאתם בית שמאי טוענים, שהבן אדם צריך לחזור ולברך במקומו. נניח שהוא בירך בראש המגדל, האם נאמר לו תעלה לראש המגדל ותברך? זה לא הגיוני. באו בית שמאי, והטיעון של בית שמאי אותי הוא מאוד שכנע, באו בית שמאי ואמרו להם, לדבריכם, מי ששכח הר נקי בראש הבירה לא יעלה ויתלנה? אין ספק, אומרים בית שמאי, אם מישהו היה שוכח ארנק בראש המגדל, הוא ודאי היה מתאמץ לעלות, לטפס ולקחת הארנק משם. אם כך, לכבוד עצמו הוא עולה, לכבוד שמיים לא כל שכן. אם כך, ברור לכם שלכבוד עצמו יעלה, אז ודאי שלכבוד שמיים הוא יעלה, ולכן ודאי שההלכה תהיה לפי בית שמאי שהוא יחזור למקומו ויברך. נדמה לי רש"י שמביא על הפרשה שלנו את הפירוש של הפסוק, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא, נדמה לי שמסכימים דווקא לשיטת בית שמאי. כי רש"י במקום מביא את הגמרא מסכת עירובין ואומר את הדבר הבא: לא נפלאתי ממך, לא בשמיים היא, שאילו הייתה בשמיים, אילו התורה הייתה בשמיים, היה צריך לעלות אחריה או ללמדה או ללמוד אותה. זאת אומרת, אדם מאמין צריך לעשות כל מאמץ כדי ללמוד תורה, וגם אם בשמיים מצד הדין היה צריך לעלות וללמוד. המוטיבציה לאדם מאמין צריכה להיות מוטיבציה מקסימלית, ולכן אומרים בית שמאי, בכל מקרה גם אם בירכת בראש הבירה, תחזור ותעלה לראש הבירה. התכנון הראשוני כשלמדתי עם מתניה היה
בעצם לסיים הערב את המסכת ולערוך פה סיום. אבל בחרנו מסכת גדולה מהרגיל, בדרך כלל עם הבר מצווה לומדים מסכת כמו תענית או מועד קטן, ששם יש 30 דפים. אנחנו לקחנו את מסכת ברכות, ששם יש 63 דפים, ובשבת האחרונה התברר לנו שחסרים לנו 9 דפים. אז חשבנו שאולי נרוץ ללמוד 3-4 דפים ליום ונסיים את המסכת. ובערעור שני החלטנו, לא כדאי להיכנס ללחץ, לא כדאי להפוך את הלימוד לסיוט, ולכן, אני אומר פה כן התנצלות, לא סיימנו את המסכת. כמעט סיימנו אותה. אבל הדרשה שמתנאי ניתן עוד מעט, תהיה כולה מבוססת על הגמרא שלמדנו ביחד. בבקשה מתנאי. במסכת שלמדתי במשך השנה עם אבא, ישנם הרבה מאוד סיפורים בעלי משמעות עמוקה. מתוכם בחרתי 3 סיפורים בעלי אותה משמעות. בדף למד עמוד א' מסופר על מר ברדר אבינה שעשה חתונה לבנו, ובאופן טבעי השמחה הייתה גדולה. ומסופר שם כי חזרנו לרבנן דהבו כבד חי טובה. זאת אומרת, ראה את החכמים שהיו שמחים יותר מדי. הביא מר שהיה אביו של החתן כוס יקרה ביותר שהייתה שווה 400 זוז, שעבר לפניהם התעצבו חכמים. כן מסופר באותו עמוד על הרב אשי שעשה משתה נישואים לבנו, וראה שהרבנן שמחים ביותר ושבר כוס של זכוכית לבנה והתעצבו חכמים. סיפור שלישי שמובא מיד אחרי 2 הסיפורים הללו מספר על הרב אמון הזותי שבמשתה הנישואים של מר בנו של רבינה ביקשו ממנו לשיר, ואז הוא שר להם את השיר הבא: אוי לנו שאנו מתים, אוי לנו שאנו מתים. בעולם הזה אין שלמות, וממילא גם השמחה איננה יכולה להיות שלמה. האדם איננו שלם, וממילא לא תתכן שמחה שלמה בעולם הזה, ובמיוחד לאחר חורבן הבית. לפי פרשנים אחדים, שמחה יתרה יכולה להביא לידי קלות ראש. ולכן, כשהגזימו בשמחה, שבר מר ברדר אבינה את הכוס. התוספות במקום זה מעיר, כי מכאן נהגו לשבור זכוכית בנישואים. נראה כי לדעת התוספות, שבירת הכוס איננה קשורה ישירות לחורבן הבית, אלא תגובה באזכור כי אין לשמוח בעולם הזה שמחה מוגזמת. מושג נוסף שנתקלתי בו בעת לימודי את מסכת ברכות, קשור גם הוא לחוסר השלמות האנושית. בדף כ"ח עמוד ב' ישנו דיון במצב מיוחד במינו, של אדם שמתרחץ ויושב בתוך המים, ומשום מה עולה שאלה האם יכול לקרוא קריאת שמע בעת שהוא ערום בתוך המים. בתוך הדיון מופיע הטיעון לא ניתנה תורה למלאכי השרת. רש"י מפרש ואין אנו יכולים להישמר מכל זה. משמעות הדברים כי מלאכי השרת אינם מושלמים ויכולים לבצע דברים בצורה מושלמת, אולם אנו כבני אדם שלנו ניתנה תורה ולא למלאכי השרת, אין אנו יכולים לעשות את הדברים בצורה מושלמת. ביטוי זה מופיע בכמה וכמה מקומות בתלמוד, שמשמעותן היא אותה משמעות שיש להתחשב באדם שאיננו כלי השלמות כמו מלאכי השרת. הזמן בו אנו קרובים ביותר להיות מלאכי השרת, ראש השנה ויום הכיפורים הבאים עלינו לטובה. ביטוי לכך מופיע בדברי הרמ"א להלכות יום הכיפורים, הכותב כי נהגו ללבוש בגדים לבנים נקיים ביום הכיפורים, דוגמת מלאכי השרת. עגנון הצדיק חשב כי ביום הכיפורים כולנו כמלאכי השרת, אולם מה גדולה הייתה אכזבתו כשגילה שהדברים אינם בדיוק כך. בגלל יופיו של קטע זה אצל עגנון, הייתי רוצה שנקרא את הקטע הזה יחד. השכבה שלנו כבר למדה את הסיפור הזה, אבל יש לנו עוד כמה דעות לגביו. השמיים היו טהורים והארץ הייתה שקטה וכל הרחובות היו נקיים ורוח חדשה הייתה מרפרפת בחללו של עולם. ואני תינוק כבן 4 הייתי ומלובש הייתי בגדי מועד
ואיש אחד מקרוביי הוליכני אצל אבי ואצל זקני לבית התפילה. ובית התפילה היה מלא עטופי טליתות ועטרות כסף בראשיהם, ובגדיהם בגדי לבן, ובידיהם ספרים, ונרות הרבה תקועים בתיבות ארוכות של חול, ואור מופלא עם ריח טוב יוצא מן הנרות. ואיש זקן עומד מוטה לפני התיבה ותאיתו יורדת עד למטה מליבו, וקולות ערבים ומתוקים יוצאים מטליתו. ואני עומד בחלון בית התפילה, מרעיד ומשתומם על הקולות הערבים, ועל עטרות הכסף, ועל האור המופלא ועל ריח הדבש היוצא מן הנרות, נרות השער. ודומה היה לי שהארץ שהלכתי עליה והרחובות שעברתי בהם וכל העולם כולו אינם אלא פרוזדור אחד גדול לבית זה. עדיין לא הייתי יודע ליהנות במושגים עיוניים, ואת המושג הדרת קודש עוד לא הכרתי. אבל אין ספק בליבי שבאותה שעה הרגשתי בקדושת המקום ובקדושת היום ובקדושת האנשים העומדים בבית השם בתפילה ובניגונים. ואף על פי שעד לאותה השעה לא ראיתי דבר כזה, לא עלה דעתי שיש הפסק לדבר. וככה הייתי עומד ומביט על הבית והאנשים שעמדו בבית, ולא הבחנתי בין אדם לאדם, שכולם כאחד, עם כל הבית כולו, דומים היו עליי כחטיבה אחת. ושמחה גדולה הייתה בליבי, וליבי נדבק באהבה לבית זה ולאנשים אלו ולניגונים אלו. על יד פסקו הניגונים, ועדיין בת קול הייתה מנהמת עד שפסקה פי. התקמתה נפשי פתאום, וגאיתי בבכייה גדולה. אבי וזקנים חלחלו, ושאר כל העם עמדו עליי לפייסני, ואני דמעותיי מתגלגלות והולכות מתוך הבחירה. אלו לאלו שואלים, מי גרם תינוק שיבכה? ואלו לאלו משיבים, מי יודע? אתה אספר, מי גרם לי שיבכה? אותה שעה שנפסקה התפילה, נפסקה פתאום אותה חטיבה נערה. מקצת מן האנשים הורידו טליתותיהם מעל ראשיהם, ומקצתם התחילו משיחים זה עם זה. אותם שאהבתי נדבקה בהם החליף להם פתאום, והשריטו את דמותם הנאה ואת דמות הבית ואת דמות היום. ועל זה היה דווה ליבי, ועל זה גאיתי בבכייה. כמה שנים יצאו עדיין, ואותה השתממות מופקדת בליבי. כשם שהיא מופקדת בליבי, כך שמור בליבי אותו הצער. וכל שנה ושנה, ביום הכיפורים, כשאני רואה אנשים ישראל, כולם צגים לא מצרפים, להדרך בשרפים עפים. מחליפים פנים של חילוי פנים, של חולים נפשים מתחמתת כבאותו היום. בשבת זו קראתי את הפסוק, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלטי ממך ולא רחוקה ממני. במדרש רבה כתוב, אמר רבי ינאי, למה דבר דומה? לכיכר שהיה תלוי באוויר, טיפש אומר מי יוכל להביאו, ופיקח אומר לא יחתלה אותו. לא יחתלה אותו, מביא סולם ומוריד אותו. כך מישהו טיפש אומר מתי יקרא כל התורה, ומישהו פיקח מה הוא עושה, שונה פרק או שתיים כל יום ויום, עד שמסיים את כל התורה כולה. אומר הקדוש ברוך הוא לא נפלטי, ואם נפלטי ממך שאינה תעשו בה. יהי רצון שלמרות שאין לנו כמלאכי השרת נוכל להתקרב להיות דוגמת מלאכי השרת על ידי שנאמץ את דרכו של הפיתח. מכיוון שכולכם מחכים שיגמור, אז אסיים בקצר. דבר ראשון, ברצוני להודות לחבריי ולכל בני המשפחה שבאו מפעמים ומרחוק לחגוג עימי את בר המצווה. אני רוצה גם להודות לאחים ולאחיותיי שכל פעם שאני צריך משהו, אם זה כסף ואם זה עזרה בשיעורי בית, כשההורים לא נמצאים בבית, תמיד הם שם בשביל שאני תמיד אהיה מרוצה. אני רוצה להודות לעוד מישהי שמאוד מאוד יקרה לליבי, וזאת השכנה שלנו בטי כהן, שתמיד כשהיא נמצאת אז צורה אווירה כיפית בבית. ואחרון חביב, אני רוצה להודות לחבר הכי טוב שלי, עמית נווה, שגם היום הוא עשה חצי מהדברים שאתם יושבים עליהם ונהנים איתם עכשיו, והוא גם חבר שאפשר לספר לו הכל ותמיד שם כשצריך אותו. התודה האחרונה והבאמת הגדולה ביותר זה לאבי ואמי, שבמשך 13 השנים האחרונות העניקו לי אהבה ומסירות,
תודה. These are from all the presents. מזל טוב מתניה, הרבה נחת. מזל טוב, מזל טוב. הרבה נחת. אוקיי, נציג. מזל טוב, בתור נציג לזקנים המופלגים. הרי ליטר 60, נקראנו כבר לפני 30 שנה. זה נשאר לנו להגיד שנהנינו מאוד מהסיפור, ונראה שהדור הזה הרבה יותר טוב מהדור שלנו. I'll say a longer one. A longer one. Let's say Mazal Tov. Okay, Mazal Tov, Matanya, all the best and all good things in life. Mazal Tov. Is the youngest person at this bar mitzvah? And my second one studies theater. My son, he studies theater. He's in my freezer. One thing was love story. צורים שלנו. זה אפילו לא הצוות שלנו מההצגה, אז אני לא יכולה להשתמש במשהו קיט. אחד הסרטים הכי אהובים עליי היה Sound of Music.
בכיף, לידי המוזיקה. ואני הייתי ממש, הסתכלתי ביראה על זה שמשפחה שלמה יכולה לשיר ביחד. אנו מציגים הערב פעם ראשונה את אנסמבל משפחת גרינוולד עם ליווי של רות סקלה. יש לנו את אפרת על הגיטרה, נועה על הנבו, מתניה על התופים, על הפרודוסה, וכמה על תיווק אחר התופים, יעקב האבא על החלרצה, וכמו שאמרתי, רותי סקלה מלווה אותם. אני מקווה שבזמן שאני מנגנו לאט לאט גם המנה הבאה יגיע. והשיר שהם ינגנו הוא, אבל הם יחכו לשקט. בדרך אגב, הבחור ששמעתם לפניכם ששר, שליווה את הנגינה של רותי, הוא אמיתי מרקוס. שיר תשמעו. אשמח מאוד אם תחברו את הפלאפונים.
אפשר להגיד שעל אחת כמה וכמה כשבחור מגיע לגיל של מצוות, היו לו 9 חודשים להתכונן אלה 13 שנה. למרות זאת, החברות הטובות שיושבות בחדר, החברות הטובות שלי, והן יותר מדי כדי להזכיר כל אחד ואחת בשמה, יודעות כמה שאני יכולה עכשיו לכתוב ספר, איך להרים שמחת בת מצווה 48 שעות או פחות עם עזרה של החברות. לא בדיוק 48 שעות, אבל אז קודם כל, יש כל כך הרבה שאני צריכה להגיד להם תודה, אז כי באמת להרים הפקה של הצגה באותו זמן שעושים גם את זה, זה קצת קשה. אז תודה לכל החברות. במצווה או במצווה הקודם, לא נתתי ספיץ' על הבנות או על הבן, כי הרגשתי שזה בטח מביך אותם. אז אני אביך אותך רק קצת. אתה היית המתנת יום הולדת ה-40 שלי. והיית באמת מתנה מאוד מאוחרת. אני מוכרחה להגיד שבעוונותיי הרבים אני לא בין הנשים הצדקניות שכל יום שלישי בבוקר פוקדות את קבר רחל. אבל לנו יש סיפור אישי שלנו בקבר רחל. לפני 13 שנה ו9 חודשים, בתקופה שחשבנו שהגיע הזמן שוב להגדיר את המשפחה, יום אחד ידיד משפחה סיפר לי שהוא, הייתי צריכה להגיד לו שלנו, הוא אמר, אני נוסע, את רוצה לנסוע איתי בטרמפ? לא הייתה לנו מכונית אז, זה היה בתקופה שעוד נסענו דרך בית לחם, ואמרתי, כן, בסדר, באמת, להקל עליי. אז הוא אמר, אבל אני מקווה שלא אכפת לך שאני צריך לעשות עצירה בקבר רחל, כי יש לי תיירים שרוצים לבקר בקבר רחל. גרנו אז 5 שנים באפרת, ועוד לא ביקרתי בקבר רחל, אבל לא מאז שגרנו באפרת. הגענו לקבר רחל, והתפללתי שם שיוולד לי ילד או ילדה שיהיה צדיק או צדיקה ומנהיג או מנהיגה בעם ישראל. 9 חודשים אחר כך מתניה בבא. אני מרגישה שיש פה סגירת מעגל שהאדם שנתן לי טרמפ היה זה שעזר להרים את האוהל לקידוש של שבת ושאשתו מלווה אותנו הערב. יש סיפור על סבתא שמעתם עליו, זיכרונה לברכה, שאני חושבת שהוא לא מכיר. ואני שמחה שיש פה גם משפחה המורחבת שזו פעם ראשונה שמישהו את הסיפור הזה. אחרי שמתניה נולד, חמותי באה לבקר אותי בבית חולים, ולא סיפרנו לאף אחד מה תכננו לקרוא לו. וידענו כבר אני ויעקב שנקרא לו מתניה. והיא נכנסה לחדר והיא אמרה לי, נו, מה שלום מתניה? ועד היום אנחנו לא יודעים מה גרם לה להגיד את זה, כי היא לא שמעה מאיתנו שתכננו. יעקב חשב אולי בגלל שיש שם נכד אחר בשם מתן, אז לכן השם עלה על הראש. בכל אופן, זו הייתה נבואה מאוד מרגשת בשבילנו, שגם היא הרגישה שמדובר כאן באמת על מתנה ומיוחדת. יצחק, על שם דוד שלי, שלא זכה לנכדים, שהיה ידוע בשביל הטוב לב שלו וחוש ההומור שלו. וצבי, השם השלישי שלו, על שם הרב צבי קנטובסקי, זיכרונו לברכה, אדם שלימד אותי תורה, ושהיה לא רק בעל נשמה גדולה, אלא גם אחד מהמורים היצירתיים ביותר שהכרתי. ורוב החברות שלי מהמכללה עשו ככה,
לראש העין הזה. בתקופת ההיריון גם יצא לי לבקר, לשאול איזו שאלה של הרב אליעזר ולדנברג, שהשם אולי לא מוכר לך היום, אבל כשהיית עוד בפנים קיבלת ברכה מאחד מהפוסקים הגדולים של דורנו. כל מי שמכיר את הנער הזה יודע שהוא אכן באמת מצטיין במנהיגות, שהדברים שהוא אוהב הם היסטוריה, ספורט ואולי יותר מהכל מוזיקה. אני מאחלת לך, מתניה, שתמשיך לקרוא בתורה. עוד דבר, הוא אמר אחרי קריאת התורה בשבת שהוא מתכוון להמשיך לקרוא בימי שני וחמישה. שתמשיך לאהוב, לראות תורה ולקרוא בתורה. שתמשיך לאהוב ללמוד על ההיסטוריה של עם ישראל. שתמשיך להצטיין בספורט. ושתמשיך להשמיע לנו את סלילת המוזיקה של ליבך. האושר שאני הרגשתי בשבת היה גדול מאוד, לראות שהצעיר הגיע לעצמו. ואני יחד עם אבא ויחד עם כל המשפחה מברכת אותך עם הרבה בריאות ושמחה תמיד, ושתביא גם האוזן ככה. מזל טוב. הרב צבי דב קנטבסקי, שהיה הרב הראשון שלי כשאני נכנסתי לישיבה תיכונית. צדק היה כתוב על סיכת העניבה שלו, ואין אחד שאינני זוכר אותו טוב. מתניה, אתה בחור מאוד מעניין, מפני שברוך השם אתה יוצא ממשפחה מאוד מעניינת. ההורים שלך אף פעם לא מאכזבים אותי. שמעתי עוד לפני שנים, כאשר הגיעו לאפרת, איזו אגדה, אולי זה רק אגדה, אבל אמרו שהאבא, שהוא תלמיד חכם, מרביץ תורה, מתמטיקאי, כשהיה יוצא עם האמא, היה מסיע אותו על טוסטוס, ככה אמרו. והאמא גם יועצת, גם כותבת, גם מתכננת, גם מפיקה, אז הרבה דברים. אז משפחה מגוונת כזאת, זה מוכרח להשפיע, ואני באמת מאמין להשפיע לטוב. וכשאני אומר שלא מאכזבים אותי, כמה ימים לפני ראש השנה לאכול סעודה סינית, זה משהו מאוד מיוחד. ואני רוצה לומר רק מילה אחת, כחלק מהברכה שלי אליך, קשור לבר מצווה לפני ראש השנה, וגם אולי קשור לסעודה סינית. יש מתן תורה בחג שבועות, יש מתן תורה ביום הכיפורים, ויש מתן תורה, הייתי אומר וקורא, יש מתן תורה בראש השנה, שמיני עצרת שמחת.
מתן תורה בשבועות, תורה שבכתב. לפי המדרש, מתן תורה ביום הכיפורים, תורה שבעל פה. מתן תורה של שופרות בראש השנה ושל שמיני עצרת שמחת תורה היא לא רק תורה לעם ישראל, היא גם תורה לסין וגם לעיראקים, תורה לכל העולם. אנחנו חיים בתקופה מאוד מאוד מיוחדת, ואתה מתניה, הדבר הזה מדבר אל ליבך, מפני שבאמת אתה מעוניין בהיסטוריה. אולי אחד מהדברים החשובים ביותר שכל כך הרבה יהודים, דווקא לומדי תורה, שוכחים, שהתורה היא מסר לכל העולם כולו. ואם העולם, כולל סין, כולל עיראק, כולל סעודיה ערביה, אם העולם אינו מקבל לפחות את 7 מצוות בני נוח, לא יהיה לנו עתיד. והחזון של ראש השנה, מלכויות, זיכרונות ושופרות. החזון של שמיני עצרת שמחת תורה, בעצם עניין של שמחת תורה. התורה של כי מציון תצא תורה דבר השם ירושלים. תורה שמוכרחת לצאת לכל העולם כולו. יהי רצון שאתה מתניה תהיה חלק בלתי נפרד של אותו תהליך גדול. יהי רצון שיתקע בשופר גדול, יבואו העובדים מארץ אשור והנמלכים מארץ מצרים, להשתחוות לשם בהר הקודש בירושלים. יהי רצון שנזכה בכל העולם כולו מקבל תורה, מעריך תורה, מביא שלום וכן לרצון. חודשים אחרי הביקור שלנו בקבר רחל, טובי התקשרה אלינו, אז גרנו בנחלים, והתקשרה לרותי, שעוד לא הכירה את טובי בדיוק, רק להשאיר לי הודעה, להודות לבעלה שעזר לה להיכנס להיריון. ובכל זאת אנחנו פה.
שיעור tonight. שאני כל כך מרגש. מרגש מאוד. שתבוא אחרי זה לעשות מה שמע לו, טוב?